הקיבוצים, שם שמורה קצת מחשבה ומשמעות, כי אנחנו לא מכירים סקטור אחר. אני לא מכיר אנדרטת המושבניקים, אני לא מכיר אנדרטת העירונים, אני לא מכיר אנדרטה לחללי הטרור ביהודה ושומרון. רק הסקטור הקיבוצי היה משיג גדול וחזק בשביל להקים לעצמו אנדרטה, וזה אומר משהו על ה... וזה אומר משהו על התפיסה של התנועה הקיבוצית כלפי עצמה. התפיסה הזאת, בניגוד למושבים, תמיד הצטיינו בתודעה היסטורית, ועד היום כמעט כל קיבוץ יש לו את הארכיון שלו ואת התיעוד המסודר שלו, מה שאתה לא כל כך מוצא במושבים ובקושי להאמין. עוד דבר, הצורה של המבנה, הרעיון הוא של חומה ומגדל. אוקיי, זה המגדל והחומה של המגדל, והמיקום של המבנה. עכשיו, למרות שהגבעה הזאת לא שייכת ישירות לנושא של קרבות משמר העמק, אבל מכיוון שהיא שולטת פה על כל שטח הקרבות, לכן בחרו את המקום הזה לשים את הגבעה, וזה גם אומר הרבה על הנושא איך קרבות משמר העמק נכנס לתודעה של הקיבוצים. זה כמעט נתפס כקרב של הקיבוצים או המלחמה של הקיבוצים, ולכן הם ממקמים פה את האנדרטה. עכשיו לגבי מה שאנחנו רואים, אז קודם כל יש לנו פה תצפית נהדרת על עמק ישראל, פשוט מה שלא ראינו מבית רס, אז אנחנו רואים את זה מכאן. התצפית נהדרת על עמק ישראל, כאשר ממול ממול כבר ברור, אני ממשיך ככה, קודם כל נתחיל ככה, מתחתנו משמר העמק, זו הנקודה החשובה ביותר. מתחתנו משמר העמק, והאזור החדש, הגגות האדומים, זה האזור של רוביה. איפה שהיום ההרחבה של משמר העמק, אוקיי, אנחנו פה יושבים על אדמות של אחרים וכדומה, אוקיי, זה האזור של רוביה. זה ממש רוביה, רוביה פוכה, רוביה טרטה, הכל שמה בתוכה. גם הרוביות הן קטנות וגם משמר העמק היא קטנה, אז אנחנו רואים הגגות האדומים זה רוביה טרטה ורוביה פוכה. אנחנו ממשיכים על המעבר למשמר העמק, היישוב הראשון שאנחנו רואים כפר ברור. יש את עמק ישראל, אנחנו ממשיכים ישר, אנחנו רואים את כפר ברור. אחרי כפר ברור אנחנו רואים את מגדל העמק ולמעלה את נצרת. שוב, צריך לזכור שבאירועים שאנחנו מדברים, נצרת היא יישוב ערבי ששייך למעשה למדינה הפלסטינאית שבהקמה. יש לנו את ג'נין לא רחוק ששייך למדינה הפלסטינאית, יש לנו את נצרת ששייך למדינה הפלסטינאית, ובאיזשהו מקום במעבר פה בין עמק ישראל לעמק בית שאן נפגשות שתי המדינות באיזה נקודה קטנה, באיזשהו צ'ופצ'יק קטן שאמור להיות מעבר משותף. מה שיש לנו ממגדל העמק, ואנחנו לוקחים ימינה, הכפר הזה הקרוב צריך להיות אזור של כפר גדעון. היוגב את הימינה גדעון, העיר הגדולה שאנחנו רואים ברקע זה אפולה, מעבר לאפולה גבעת המורה. אם אני לוקח מגבעת המורה שמאלה בתוך הרפילים, אנחנו רואים את התבור כמעט